slowly open your eyes. You should feel rested, relaxed, and alert. I would like to thank you, Your Holiness. My heart is radiating pure energy. Okay. Oh, no, wait. Wait. I'm sorry. I have a question. Is there a secret to being funny? Yes. Silence. Welcome back to Saturday Night Live, and now, as a special treat on our first show, musical guest Andy Kaufman. What's wrong with this guy? This is dead air. Mr. Trouble never hangs around when he hears this mighty sound. Here I come to save the day. That means the tiny mouse is on the way. Yes, sir, when there is a wrong to right, Mighty Mouse will join the fight. On the sea or on the land, he gets the situation well in hand. So though we are in danger, we never despair, 'cause we know that where there's danger, he is there. He is there on the land, on the sea, in the air. We're not worrying at all. We're just listening for his call. Here I come to save the day. That means the mighty mouse is on the way. בחרתי את הקטע הזה למרות שיש פה שורה מאוד בעייתית, זה שאפילו הייתה יכולה לפגוע באנדי קאופמן, וכשהוא בחיים לא היה שואל מישהו, אפילו לא את הגורו שלו, מה הסוד של להצחיק אנשים, כי אנדי אף פעם לא שאף להצחיק אנשים. המשפט הכי מפורסם שלו היה, אף פעם בחיים שלי לא סיפרתי בדיחה. מה הוא כן רצה? הוא רצה לעורר תגובה, איזושהי תגובה. אם זה כעס זה טוב, אם זה תימהון זה מצוין. ובעצם כשקהל צחק במופע של אנדי קאופמן, זה היה, וזה לא מובן מאליו בכלל דרך אגב, זה הרבה פעמים היה צחוק מתוך איזושהי מצוקה. צחוק שיש בו איזה ממד של חרדה או מבוכה, או בטח שלא צחוק משמחה, צחוק מדושן. כי אנדי קאופמן היה אומן, הוא היה אומן טוטלי, הוא בטח לא היה בדרן ולא קומיקאי, והיום היו מגדירים את זה כאומנות דאדה או כאומנות מיצג, הרבה יותר קרוב למרינה אברמוביץ' נגיד, או לורי אנדרסון שהוא עבד איתה פעם, לג'רי סיינפלד נגיד. כי בניגוד לבדרן או קומיקאי שבעצם מגרה מרכזי עונג במוח, מייצג צחוק מכני, רוטיני, וצחוק שבנוי יותר על סיפוק של ציפיות, אומנות מודרנית כמו אנדי נועדה לקבל את התגובה בדיוק מההפך מזה, מתוך הטרדה, מתוך הפתעה, מתוך פרובוקציה, במובן הכי עמוק של המילה הזאת, שזה ייצור תגובה. מישהו אגב אמר על אנדי שבעצם מה שהוא עשה זה להפוך את היוצרות, הוא הפך את הקהל לגוף שמופיע מולו, ואת עצמו לקהל למי שמתבונן בהם. זאת אומרת, הוא ייצר איזשהו מצב, בדק את התגובות מולו כמו חוקר, וברור שזה לא ממש עניין אותו אם צוחקים או כועסים או מה. הכי הייתי רוצה זה שתיכנסו ליוטיוב, תצפו בעשרות קטעים שיש שם של אנדי קאופמן, זה דבר, זה אוצר, זה ממש
הרבה יותר חזק מהסרט של מילוש פורמן, שהוא סרט נחמד, אבל זה לא קרוב לטירוף ולתעוזה והאנרכיזם שיש במקור. אני רוצה להראות רק עוד קטע אחד שלו של ג'ים קרי, שהוא יחסית מצחיק יותר מאחרים, רק בשביל להדגים, ואז אני אגיד עוד משהו. For my next number, seriously, I'd like to sing a song which is sung every year at harvest time in the islands of the Caspian Sea. This is a song which is, I learned it from when I was living in Boston a few years ago, and the man who was the janitor in the building I lived in taught it to me, and it comes from a very ancient tradition. So, and it's sung every year at harvest time, you know, when the adults are in the fields harvesting the crops, and the little girls and boys, they live on the, you know, around the plantation, and they wander off, and they're supposed to stay at home, but they get lost in the fields. So the adults have to go looking for them. And when they find them, instead of getting mad, they just sing them this song. And it means you'd better watch out, because one day you will have to do this too. רציתי לספר קצת על אנדי קאופמן, אבל אין לנו זמן. בגדול הוא קומיקאי, הוא נולד לפני 64 שנים, הוא אחד מעמודי הטבח של הקומדיה האמריקאית במועדונים בשנות ה-70 וה-80. חלק מאוד גדול מהעבודה שלו הייתה קשורה בהתחזויות, במין תרמיות מושלמות כאלה, כי חלק משמעותי מהחקירה האמנותית שלו הייתה קשורה בגבולות של מה שנתפס כאמיתי לבין מה שלא. אחד האקטים הכי מפורסמים שלו למשל זה שהוא עשה היאבקות חופשית, WWF כזה, עם נשים
לפי כל הכללים, הוא הזמין נשים מהקהל להיאבק איתו, זה נראה אמיתי לחלוטין. ופעם בהופעה אצל לטרמן הוא סיפר איך הוא איבד את כל כספו והקהל נתן לו כסף, דברים כאלה. הוא קרא פעם לפני קהל את כל גטסבי הגדול של פיטג'רלד, את כל הספר. אבל המעשה, האומנות הכי גדול של אנדי קאופמן, היצירה הכי גאונית שלו הייתה לזייף את מותו. הגרסה הרשמית לגבי המוות של אנדי קאופמן הייתה שהוא מת מסרטן הריאה בגיל 35 ב-1984 בקווינס, בלוס אנג'לס. הייתה לוויה גדולה עם ארון, יש קבר, אפשר לבקר את הקבר הזה בבית הקברות היהודי של LA. אבל אף אחד מהחברים של אנדי קאופמן לא האמין לסיפור הזה. האמת היא שאנדי עצמו דיבר על הרעיון של לזייף את מותו בערך שנה לפני זה. הוא שיתף בזה כמה חברים, הוא עשה תחקירים מאוד מפורטים, כולל פגישה מתועדת עם אדם בשם אלן אייבל, שאכן ביים את מותו בהצלחה כמה שנים קודם. התוכנית שלו, כך הוא אמר לאנשים, לחברים שלו, זה שהוא רוצה לזייף את מותו מסרטן, ולהופיע שוב בין החיים כעבור 20 שנה. ובאמת ביום ה-20 שנה למותו, לפני כמה שנים, היה מופע מחווה ענקי לאנדי בלוס אנג'לס, על הבמה יש שלט ענק, Welcome back אנדי קאופמן, הוא לא הופיע אז, אבל כמובן שהוא אף פעם לא מילא את הציפיות שהיו ממנו. סיפור המוות של אנדי, יש בו כל כך הרבה פרצות, עד שבעצם אפשר להגיד שהוא לא ביים אותו באופן מושלם כל כך, שהוא ביים את שאר ההתחזויות שלו. הסרטן שלכאורה הוא מת ממנו הוא סרטן ריאה מאוד מאוד נדיר, שהסיכויים לקבל אותו בגיל הזה הם שואפים לאפס. הוא אף פעם לא עשה סמים, הוא אף פעם לא ישן, הוא היה צמחוני, הוא עשה מדיטציה כל יום. הוא מת מהמחלה הזאת לכאורה תוך חצי שנה מאז שהוא חלה. זה דברים מאוד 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 נדירים על סף הבלתי אפשריים. בתעודת הפטירה שלו, שפורסמה, אגב, מופיע שם לא מדויק שלו, חסר מספר ביטוח לאומי שלו. תעודה כזאת, אגב, אפשר לזייף באינטרנט $1,000, הרבה רופאים בלוס אנג'לס שמחו לעשות את זה. ועוד כל מיני דברים. טקס הקבורה שלו התנהל עם ארון פתוח, בלי תכריכים, למרות שההורים שלו יהודים אורתודוקסים, זה טקס שנערך בבית כנסת, וככל הנראה בארון היה כפיל שלו, הוא השתמש בעבר בכאלה אנשים. ויש עוד המון פרטים כאלה, אני לא אלאה אתכם, זה לא איזה תיאוריות קונספירציה הזויות, זה ברור לכל מי שמתחיל לחקור את זה. ולמעשה חוץ מהמשפחה של אנדי, וזה אפשר להבין, כמעט אף אחד לא מאמין שהוא באמת מת באותה לוויה ב-84. אבל הוא לא הופיע מאז, אף אחד לא ראה אותו מאז. והשאלה הכי גדולה היא מה הפשר של האקט האומנותי המדהים הזה, ומה התוקף שלו 30 שנה אחרי שהוא נעשה. ואין תשובה פשוטה לשאלה הזאת, כמו שלכל יצירה גדולה אין תשובה פשוטה וישירה. וייתכן שכשאנדי הופיע, ויש כל מיני סימנים שזה יקרה די בקרוב, נבין משהו ויכול להיות שגם שאז לא. בעיניי הכי חשוב באקט הזה הוא עצם העובדה שאדם מוכן למסור את נפשו בעבור האמת האומנותית שלו, תהיה זאת אשר תהיה. ולכן בשבילי אנדי קאופמן הוא בעצם כמו מין נזיר זן של הקומדיה ושל האומנות בכלל. Thank you very much. Mel, to the right! To the right! Mel! אלנבי, מי פנוי? ממי, אני כבר חוזרת אלייך. יש פה מישהו מוזר.